בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לוועידת המשכנתאות 2026 של התאחדות יועצי המשכנתאות. מסכמים עוד כנס של התאחדות יועצי המשכנתאות, הוועידה החצי שנתית שלנו, הוועידה של שנת 2026. כנס שלקח לנו חודשים לארגן אותו, אולם אדיר, יש לו פה למעלה מ1,000 יועצים. כמה כיף, כנס מחכים ומעשיר. כנס מושקע בטירוף, מנחה מדהים, הרצאות מעניינות. תודה על כנס מושקע, כיפי, אני מחכה לכנס באילת. אני פשוט גאה להיות חברה בהתאחדות יועצי המשכנתאות. נהנים, מכירים אנשים, תמיד יוצרים שיתופי פעולה חדשים, מקבלים גם מתנות. היה פה פשוט מטורף, אנחנו מחכים לאילת ואין עליכם. היה פשוט כנס מדהים. כנס מושלם, מדהים. תודה רבה לכם, תודה רבה לנופר ולכל העוסקים במלאכה. הדבר שהכי חשוב זה להודות על הווייב, על האווירה. יישר כוח על כל הארגון, באמת ארגון נפלא. זה נראה מדהים, האנשים, הספונסרים. תודה רבה להתאחדות יועצי המשכנתאות שדאגה לנו ודואגת לנו תמיד לכנסים איכותיים. אנחנו שמחים על הקשר עם ההתאחדות, אין על ההתאחדות יועצי המשכנתאות. אנחנו נמצאים פה באירוע שמי שלא היה פה לא יכול להבין אותו. יום מרגש, ואנחנו מפה נמשיך, מה שנקרא, עם הראש מורם, להוביל את התחום המדהים הזה, ולהיות הכי טובים שיש כל יום מחדש. זהו, אי אפשר לשבור את זה עוד פעם ואי אפשר לצמוח יותר מזה, אבל אנחנו מצליחים כל פעם מחדש, אז תודה רבה. וחברים, נתראה גם בכנסים הבאים. ממש אותו בעוד חצי שנה, אנחנו כבר באילת, אז תהיו מוכנים.